Please draw my face. Her mother's name. הלו, אתה עם הכוח. כן, אתה. קח את הנזיתה שלי בזהירות. יש בפניהם הבוזן שהוא דודה מאיה משנת 1993. שימה, המזוודה שלי לא מתקרב לשקים האלה עם ריח של דקלות. הראתה את העולם. גברתי כבודה המלכותית, הכל הולך לארגן את הזבל המלכותי של הספינה. לזרוק את הפמוטים של סבתא רחל. הנה שזכותן היא מצאה אותן בשידוך שלישי. אני נושאת אותן אישית, כמו תינוקת מודרים. זוזו כבר, לא תעלו עכשיו, רק הבגדים שלכם יגיעו לאמריקה. יתן, תשבו פה לשושי פרידה עם השכם. יאללה, תדביתי את זאת. אוי, לא, זה לא היה זומין לאישה. שטויות, עד שהם הגענו נהיה כבר בלוס אנג'לס, עם סלאש מצב ביד אחת, ופספורט ביד שנייה. זו לא לגעת באדמה, זו מזוודה של הנסיכה, נשחק לא לגעת באדמה. לפחות עכשיו יש לפחות מה לשחק. שידרו חנם שירות קליל. שימו, אם לא נציין, אני לקחת את הסף המשכורת, זזים, הקר, הקוב, אלסקה, זזים. מישהו מוכן לתפוס אותי בפנים? אולי אני אזכה בכרטיס חינם לאמריקה. כולם אומרים ששם אפילו השווארמה יותר חכמה. די מכך, יאללה, על הספינה. לפני שישעו עוד מתחיל לשיר דימיטרובו.